שלום לכם, תודה שאתם איתנו כאן בחיים חדשים, סדרת השיחות הלימודיות עם הרב דוקטור מיכאל לייטמן. שלום הרב לייטמן. שלום לכולם. שלום ניצה מזוז. שלום. אנחנו היום רוצים ללמוד איך אפשר לשפר את החיים שלנו, איך לבנות אותם כחיים חדשים, שבאמת הם יהיו חדשים וטובים, לא סתם חדשים ופחות טובים, חדשים והרבה הרבה יותר טובים. כנראה שבשביל לעשות את החיים הרבה יותר טובים, צריכים ללמוד כמה דברים שהיום אנחנו לא בדיוק מבינים, לא בדיוק מרגישים, לא יודעים איך לנהל אותם בתבונה. וכשאנחנו מסתכלים על עצמנו, אנחנו רואים שאנחנו גם גברים וגם נשים, שכולנו רוצים לקחת את החיים שלנו למקום יותר טוב. יחד עם זה, יש הבדלים עצומים בחקר המוח, בין המוח הגברי למוח הנשי. נרצה היום להבין איך על פני הכדור הזה, שבו יש גם גברים, גם נשים, שלכל אחד יש מבנה פנימי, רגשי, מוחי, שונה לגמרי, אנחנו יכולים להתקדם ולמצוא ולהבין איך כל אחד מאיתנו בנוי ואיך בונים את ההשלמה שתיקח את שנינו, גם הגברים וגם הנשים, לחיים יותר טובים. תהיו איתנו, יהיה הרבה מה לקחת לחיים. ניצה, בואי תפתחי את הדיון בבקשה. אז המנגנון הגברי והמנגנון הנשי הוא מייצג באמת ממש מערכות, אם אפשר ממש לחלק את זה ככה בצורה סכמטית. זה הגבר תמיד מייצג את השכל, את הצד הלוגי, החשיבה לינארית, קווית, מאוד מאוד ברורה, 1, 2, 3. האישה היא מייצגת יותר את החשיבה יותר ככה רגשית, יותר אמוציונלית, היא יותר לוקחת בחשבון חוויות, זיכרונות, הרבה דמיון. ובאמת עושה רושם, נראה שיש פה כאילו מערכת, נניח בין, אם הייתי מדמה את זה לשכל ולרגש, שאנחנו צריכים למצוא את נקודת הממשק, את נקודת החיבור ביניהם. וזאת שאלת השאלות, איך מחברים בין מערכת כזאת שחושבת בצורה רגשית, שקולטת את המציאות, שסופגת אותה בצורה רגשית חווייתית, לבין מערכת זכרית שהיא סופגת את המציאות בצורה של קליטת נתונים, בצורה מאוד מסודרת, ואנחנו צריכים למצוא באמת את היכולת לחבר ולהתקשר בין שתי המערכות האלה. אז השאלה הראשונה באמת, איך מוצאים את נקודת המתאם, ממשק, חיבור, בין מערכות שבהגדרה שלהם הן פועלות שונה. אבל אנחנו דיברנו כבר שהמוח זה תוצאה מהרצון. כן. ולכן אי אפשר לחבר סתם מערכת מוחית אחת למערכת מוחית השנייה. אוקיי. עד שהרצונות שלנו הם לא יהיו מחוברים. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדבר בהשלמת הרצונות, ואז גם כן המוחות בהתאם לזה. הם גם כן התחברו. זאת אומרת שצריך קודם כל למצוא נקודת הממשק, החיבור הראשונה, היא צריכה להיות השלמה בין הרצונות שלנו. זאת אומרת שהרצון הנקבי והרצון הזכרי ימצא איזושהי נקודה, איזשהו בסיס לחיבור. כן. מה יכול להיות בסיס כזה לחיבור בין רצונות? מה יכול לגרום למפגש כזה בין רצונות? אני לא חושב שהיום זה אפשרי, כי אנחנו נמצאים בכלל בקליטת המציאות מעוותת. קליטה מעוותת של המציאות. ולכן אנחנו קודם כל כביכול צריכים לקבל איזושהי נקודה ראשונה מאיפה שאנחנו מתחילים את ההתקרבות. אנחנו צריכים קודם כל הנקודה הזאת לקבוע. הנקודה היא כזאת, אם אנחנו רואים שהעתיד בהתפתחות הטובה שלנו היא כזאת שאנחנו מתחברים, באמת מתחברים לצורה אחידה. אנחנו צריכים להבין מהי הצורה הזאת. הצורה הזאת זה לא באה על ידי קלקול כמו שיש עכשיו, שכל אחד ממין קונה איזשהו התנהגויות, הסתכלות של מין אחר. לא. אלא גבר הוא בשלו ואישה היא בשלה. אלה
מה שכן קורה, שאנחנו בוחרים המטרה היא, שבמטרה אנחנו שם מתחברים. מטרה היא העתידה, היא צורת ההשפעה, שיצא מהתא, שזה נקרא משפחה, של גבר ואישה. ולכן, אם המטרה היא לבנות תא שתשפיע לזולת, לאחרים. מה זה תשפיע? תשפיע, זאת אומרת שתהיה טובה, לא תחשוב על עצמה, אלא תחשוב על חיבור הלאה ממנה והחוצה, לכאלו תאים האחרים, אז גבר ואישה שחייבים לבנות את התא הזה, הם כל אחד חייב להתרומם מעל עצמו, ולקנות רצון של הזולת, ולעבוד עם המוח שלו, כדי למלות רצון של הזולת. ואז הם יהפכו להיות לתא אחד. ואז ממוח המשותף, שמשרת הרצון המשותף, הנכלל זה מזה וזה מזה, הם כבר התחילו להיות ממש כאחד, הם יגלו צורה אחידה, שזה נקרא באמת משפחה או זוג, ולא מה שיש לנו היום. והמשפחה הזאת, הזוג הזה, שזה כיחידה אחת, תהיה ממש מושלמת בתוכה, על ידי התכללות הרצונות, שכל אחד מתוך רצון שלו עובד למלות את הרצון של השני, עם המוח שלו, וכך משתמשים זה בזה, ואחר כך שמשפיעים מתוך התא המשפחתי הזה לכל היתר, וכך מתחברים התאים לאיזה מנגנון מסוים, וכאלו מנגנונים רבים מתחברים ביניהם, והכל הולך לפי הכלל שאנחנו משפיעים בהתכללות הדדית זה לזה. רק בצורה כזאת יכולה להיות השלמה. בתהליך הזה שפה אתה מתאר השלמה בין, בוא ניכנס רגע לתוך תא אחד. אני מבין שיש פה, צריך לבנות בשלב הראשון בין גבר לאישה תא אחד, של קשר כזה הדדי, ואז התאים ביניהם מתקשרים, ואז נוצרת חברה מקושרת. בוא נתמקד בתוך תא אחד. בתוך תא אחד אתה אומר, הרצון הגברי והרצון הנשי, וכתוצאה מזה המוח הגברי והמוח הנשי, הם הפוכים ומנוגדים. את זה אי אפשר לפתור בצורה ישירה. רק אם הגבר או האישה בא לצד השני מתוך רצון לקלוט את הרצון שלו, ולהביא את המוח שלי לשירות הרצון שלה, לצורך העניין, וכך היא נוהגת כלפיי, אז נוצרת בינינו השלמה. לא. אוקיי, אז בואו נדייק. שאתם הולכים להתקלל ביניכם בגלל השגת המטרה החיצונה. מה היא? שהיא להיות כאחד כדי להשפיע למה שנמצא מחוץ לכם. עד כה אתם התעסקתם במילוי של המשפחה. אתה בצורה הכרחית, מעין ברירה שיהיה לכם משפחה, והיא בצורה שלמה. כן? זהו. עכשיו אנחנו ראינו שבתהליך הזה אנחנו הורסים את המשפחה. המשפחה לא יכולה להתקיים. הרצון של אישה בסופו של דבר הוא, וזאת שאלה, צריכים לברר אותה, משום מה, אבל לא יכול להתממש. אין משפחות, נהרסות. מזה גם אישה לא מרוצה, גם גבר לא מרוצה, וגם בכלל כל החברה היא יורדת לעמקי המשבר. ההתפתחות היא יכולה להיות רק בתנאי שאנחנו מפסיקים לדאוג מה שיהיה לתוך המשפחה, בתוך המשפחה, אלא שאנחנו מתחילים לדאוג
על כל המשפחות יחד. הגישה היא הופכת להיות לגישה אינטגרלית, שכולנו שייכים למערכת אחת. אם אנחנו לוקחים בחשבון שלא יכול להיות שלמות במשפחה, בתא המשפחתי בזוג, אלא בתנאי שכל היתר הזוגות הם גם כן מתחברים כך, וכולם כך אנחנו בונים את החברה הגדולה בצורת החיבור ההדדית. וכל החברה הזאת היא גם כן כמו זוג אחד מגיע של כל המאמצים של גברים וכל המאמצים של נשים לאיזשהו דמות אחד של אדם אחד. רק בצורה כזאת אנחנו נוכל להתקיים. בתוך כל הדינמיקה הזאת, שיש בה הרבה שלבים והרבה סיבות שהופכות להיות תוצאות וסיבות שהופכות להיות לתוצאות, בסופו של דבר, בתא הבסיסי, בתוך הרקמה הגדולה הזאת, יש לי גבר ואישה, נכון? כן. שצריכים בהשלמה ביניהם לבנות את התא הראשוני, שממנו החיים הולכים ומתרחבים במעגלים כמו שתיארת. כן. בואו ניכנס בתוך התא הזה. בתוך התא הזה, איזו השלמה הדדית צריכה להיות בין הצד הגברי לצד הנשי? לא יודע, אבל למען המטרה הכוללת. מה זאת אומרת לא יודע איזה השלמה? אני לא חשוב לי איזה השלמה. כרגע אם אני לא לוקח בחשבון אותה המטרה, שאנחנו כולנו מתחברים לאחד, או כמו אחד, אני לא יכול גם כן לעשות פעולה נכונה בתוך התא שלי. אוקיי, אז יש מטרה כללית, הכוללת, הגדולה, שכולנו הופכים להיות כמו אחד. כן. בתוך האחד... והאידאה הזאת, הרעיון הזה, המטרה הזאת, רווחת על כולם, על כל התאים הפרטיים. רק אני רוצה עוד לברר את המטרה הזאת. מה זאת אומרת שכולנו נהיים אחד? דמות אדם אחד, השלמה לאחד. מה קורה לזכר ולנקבה בתוך האדם הזה האחד? נעלמים, הופכים להיות כאחד. אז כל האנושות גם כן הופכת להיות כתא אחד. אחד זה לא גבר ולא אישה, אלא מה שיוצא מחיבור שלהם. אוקיי. זאת אומרת, המטרה שלנו צריכה להיות, של כל אחד ואחד מאיתנו למעשה, צריכה להיות בסופו של דבר להפוך לאחד, לאיזשהו, מה זה? מה זה? זה נקרא שאני מתעלה מעל האגו שלי, ופועל אך ורק למען החיבור. אך ורק למען החיבור. שחיבור זה אותה הצורה שאנחנו מולידים כולנו יחד. זאת אומרת, חיבור זאת המטרה שלנו בעצם? אפשר לומר? עוד יותר פנימה שם, מה אנחנו מגלים בתוך החיבור כזה בינינו? שהכל נעלם במושג אחד. שם אנחנו מגלים צורת החיים החדשים. במימד החדש. זה בעצם האחדות שמדברים עליה, שמדברים עליה. האחדות זה אמצעי. כן. להשיג אותה צורת החיים החדשה שהיא כולה מעל האחדות. מעל האחדות. כי האחדות זה רק מדובר מצד החיבור בינינו. מצד הרצונות שלנו, שכך עובדים בהשפעה הדדית, ומוחות שלנו, שכך גם כן עובדים כדי שאנחנו נתחבר יחד. אבל אחרי שאנחנו מחברים הכל יחד, ונעשה באמת רגש ושכל כאחד, אנחנו משיגים שם משהו, חיים החדשים. ואז למען השגת החיים החדשים האלו, אנחנו עובדים. כשאנחנו מדברים על אחד, אנחנו מדברים על הכלי שלנו שמרגישים בו. אבל מה מרגישים? למען זה אנחנו פועלים. רצית לשאול משהו? כן, אז המטרה להיות אחד. כן. מי אחד? כל מי שאני יכול, כולם, שכולם יהיו אחד, שהכל יהפוך להיות אחד. מניגודים, מהפכים, מכל מה שיש בתוך כל המציאות הזאת, שהכל יתחבר להיות אחד. הבנתי נכון את המטרה? כן. זאת אומרת, אם יש בתוך הדבר הזה, שהוא לא אחד, הפכים וניגודים, הם יצטרכו למצוא ביניהם איזו השלמה שתהפוך אותם להיות אחד. כן. יפה. ובכל פעולה הפרטית הקטנה ביותר חייבת להיות קודם כל אותה המטרה. שהיא תכוון כל אחד ואחד
נכון אז לפעולה הפרטית גם כן. יפה, אז אני כתבתי לעצמי אותה כסיכום, בשתי מילים להיות אחד. הגדרתי נכון? כן. אז אני תמיד צריך להחזיק בראש שהמטרה שלי זה להיות אחד. יופי. עכשיו חוזרים לתא הבסיסי. במילים שלנו, כן. האחרות, זה נקרא להיות משפיע. שהגדרת לי קודם את משפיע, לעשות טוב, משהו כזה, כן? משפיע זה נקרא שאני מקבל את הרצון של הזולת, ומתעלה מעל הרצון שלי, כדי להשתמש ברצון שלי ובמוח שלי, כדי למלות רצונו של הזולת. יופי. האינטראקציה שתיארת עכשיו, איך היא מתממשת במציאות? נבוא עוד פעם לתוך התא הבסיסי שמרכיב את החברה, שיש בו שני יצורים הפוכים, זכר ונקבה. שאמרת לנו, זה שבמחקר מגלים שמוח גברי ומוח נשי הפוכים, זה לא מקרי, זה תוצאה מזה שיש רצון גברי ורצון נשי שהם הפוכים. כדי לבצע את הפעולה שהגדרת עכשיו, לקבל את הרצון של הזולת כרצון שלי, ולהשתמש במוח שלי כדי למלא את הרצון שלה, אני צריך בשלב הראשון, יש פה, אני מבדיל שתי פעולות, לקבל את הרצון של הזולת, להרגיש אותו, להבין אותו, ואז להשתמש במוח שלי וביכולות שלי כדי לשרת את הרצון הזה. איך אני יכול לקבל ולהבין ולהרגיש מה הרצון של האישה, אם המוח שלי הוא מוח של גבר, אם הרצון שמניע אותי הוא רצון של גבר, וכן להפך. איך אני יכול להבין מה הרצון של האחר אם הוא הפוך ממני. כל הטכנולוגיה הזאת היא נקראת חינוך האינטגרלי. יש הבדל בין היכולת שלי, נגיד, אם אני מסתכלת על הרצון שלי כאישה, ורצון אחר שהוא גם כן של אישה, להתחבר לרצון אישה, כי פה אנחנו אומרים חיבור לזולת. עכשיו, זולת אין לו מין. אני רוצה להתייחס רגע לזולת, כאילו אם הוא נקבה, אם הוא זכר, יש לזה הבדלים בעבודה שלי מולו, ביכולת שלי להתחבר מולו? לא. אם הזולת הוא נקבה או הזולת הוא גבר, זה שונה. כמעט ולא. ממש לא. לא חשוב למי הוא הזולת. אני הולך למלות את הרצונות שלו. שלו. לא, זה לא זכר ולא נקבה, זה משהו אוניסקס. איך אני יודע מה היא רוצה? לדעת השלב הראשון זה לדעת מה היא רוצה, נכון? בלב חברו, מה שנקרא, כן? כן. אז אם מולי גבר, אני כגבר... זה לא חשוב. יכול להבין גבר. אהה. אמרת שיש לנו תפיסה דומה, יש לנו כן. מוח דומה, רצון דומה. כן. כשמדובר באישה, כן. איך אני יכול לממש את השלב הראשון? להבין מה היא רוצה. אתם צריכים להיות יחד בחברה, בסביבה, שהיא תשפיע עליכם, את הערכים האלו של ההשפעה, של להיות כאחד. להיות כאחד. להיות משפיע, כמו שאמרת. משפיע. קודם. כן. או אתה יכול לרשום אהבת הזולת. אהבת הזולת. המטרה אהבת הזולת. כן. יופי. אז אני רוצה אז נגיד לאהוב אותה. כן. אז אמרת לי, יש שני שלבים. לא קודם אותה, אותו. מה זה חשוב? את האחר. כן. אוקיי, לא, חשוב כי אם אנחנו מגדירים שיש לנו מוחות הפוכים ורצונות הפוכים, אז כל אחד פועל משלו. ברור. מה זה חשוב? לא, אבל עכשיו אמרת לי שאני צריך לקלוט אותה, להרגיש אותה. כאן נעלמת בשבילי ההבדל בין המינים. כי כולם פועלים לפי מה שהם. מה זה חשוב לי, שהיא גבר או שזה אישה? מה זה חשוב לי? כל אחד מתעלה מעל כל היוצרות שלהם הגשמיות, השייכות לבהמה, בוא נגיד שבאנו, למה שאנחנו נולדנו ובמה שאנחנו קיימים, ולא חשוב לנו בכלל איזה מוח, איזה רצונות יש לנו, העיקר להתעלות מעליהם, כי הם כולם אגואיסטים. אני צריך רק להתעלות למעלה מהם, ולא חשוב לי כמה יש לי שם רצונות, וכמה נטיות, ושום דבר זה לא חשוב לי. לגמרי. אלא להתעלות. ועם כל היכולות שלי, לבדוק מה רוצה הזולת, וזולת אותו דבר עושה כנגד זה עליי, וכל זה אנחנו עושים בעבודה שלנו ומדברים על זה, כדי להשיג את המצב יותר גבוה, איפה שאנחנו מחוברים כאחד, כדי להיות כאחד, להשפיע עוד לזולת. אז יוצא שאני לא צריך לחקור בכל הדברים האלו.
המחקר הזה הוא לא, אין לו מקום, אלא במשך ההתעלות שלנו מעל הטבע שלנו, והתחברות מעל הטבע שלנו זה עם זה, אנחנו נתחיל להרגיש את כל אלו הנטיות שבנו, אבל בתנאי שאנחנו נשתמש בהם בהשפעה הדדית, בחיבור ההדדי למען מצב יותר גבוה. ולא שאנחנו נשחק בכל הכביסה הזאת. אפשר לשאול על התהליך שתיארת? כן. בתהליך שתיארת יש שרשרת של דברים, שהראשון שבהם שאני צריך להרגיש מה היא רוצה. לא, בתהליך הזה צריך להיות קודם כל שאתם תהיו בסביבה חזקה. נכון, שהיא תשרת את המטרה הזאת. כן, שהיא תשדר לי ותעצים בתוכי את הרצון להגיע למטרה הזאת, להיות אחד, להיות משפיע, להיות באהבת הזולת. כן. לשניכם. לשנינו, כן. ואז שניכם מושפעים מהשדה הזה, כן. מהשמועה הזאת. ורוצים את זה מאוד. כן. ורוצים מאוד להיות אחד, להיות משפיעים, להיות באהבת הזולת. כן. ואז אמרת לי שהמימוש של זה לקלוט מה האחר רוצה, ולהעמיד את היכולות שלי, לשרת את מה הוא רוצה. כן. אני עכשיו רוצה שנתמקד אך ורק בפעולה אחת. איך אני קולט מה היא רוצה. אתה משתדל להתעלות מעל הרצונות שלך, מעל החשבונות שלך, להרגיש בלי שהיא תספר לך, בלי שהיא תספר לך, רצונות ומחשבות שלה, במקרה זה לא שלה, זה שלו, כאילו, כן? No. מה יש לה ברצון שלה ובמוח שלה כדי להשיג את המטרה, ועוזר לה להשיג את המטרה. אתה לא מתייחס להכרחיות שלה הגשמית. זה נגיד שאנחנו ממלאים. היא תקבל כמה שהיא צריכה קלוריות, כמה שהיא צריכה שם כל מיני דברים, לבית, לילדים. אנחנו מדברים על, אתה מתייחס אליה כמו לאובייקט שאתה צריך לספק לו, עלייה הזאת הרוחנית. מה זה עלייה רוחנית? עלייה רוחנית זה נקרא התעלות לקראת ההשפעה. אוקיי, ובכל זאת, בתוך הזהו הזה, הפעולה הראשונה זה להרגיש בלי שהיא תספר לי את הרצונות והמחשבות שלה. ובתוך הגישה הזאת, שאתה מתייחס אליה כך, מה היא צריכה להתעלות הרוחנית? אתה מתחיל להרגיש מה באמת היא רוצה, מה צריכה. ולזה אתה מתייחס ואת זה אתה ממלא. בזה אתה משיב לה, נותן לה כוח, מספק לה יכולות. והיא אותו דבר כלפיך. ואז אתם מתחברים ביניכם כבר ברמה הזאת. וזה נקרא חיי זוג המתוקנים. איך אני מרגיש בלי שהיא תספר לי מה היא רוצה ומה היא חושבת? אתם יכולים לדבר על זה, אבל בתנאי שאתם קודם כל מתעלים מעל האגו של כל אחד, וכל אחד נמצא בנטייה לעזור לזולת בהתעלות רוחנית. כל אחד לשני, ואז אתם מתחילים, בבקשה, תדברו ביניכם. כל דבר שאתם תעשו, בחיבור ביניכם, חיבור ברגשות, בחיבור בגופים, חיבור ברצונות, במחשבות, דרך דיבור, דרך מה שאתם רוצים. זה הכל יהיה אך ורק, אם זה יהיה אך ורק לצורך החיבור כאחד, זה, אתם תבינו זה את זה. כשהיא תדבר, אני אבין אותה? לפי התפיסה שלך אני אבין אותה? אפילו בלי דיבור. אפילו בלי דיבור. כן. איך אני אבין אותה בלי דיבור אם היא אישה ואני גבר? כי אתה לא חשוב. כאן לגמרי לא חשוב. למה? לאיפה לא. נעלמה? כי כל אחד כלפי שני. אמרת שיש פער אינסופי ושונות אינסופי. כל אחד כלפי שני הוא בונה את עצמו, גם כגבר, גם כאישה. כלומר? כלומר, שאני נכנס לשני כדי לעזור לו, אז אני הופך להיות לגבר, שאני נותן לשני לעזור לי, אז אני כאישה. רגע, עוד לפני, כי עכשיו התקדמת בתהליך קצת.
אתה אומר שכל אחד בהדדיות פה בינינו יכול לבצע פעולה גברית ופעולה נשית כלפי האחר. כן, שעוזרים זה לזה, זה נקרא גבר, שמקבלים זה מזה, זה נקרא אישה, וחייבת להיות כאן ההתקשרות הזאת הדדית. אבל בכל זאת, מי שהולך לבצע את ההתקשרות ההדדית הזאת, זה גבר ואישה, שיכולים לפי טענתך לבצע פעולה גברית ופעולה נשית בצורה הדדית זה כלפי זה. אני לא חושב שיש כאן מקום לדבר על ההבדל בין המינים שבמישור העולם הזה. אני לא חושב. ודאי שיש הבדלים בכל זאת, עד שאנחנו מתקנים את עצמנו. על זה אני שואל, לא בסוף התהליך, בתחילתו. לא, אבל זה אתה תברר במשך התהליך. זה כולו הוא לגמרי לא שייך כל אחד ודאי שמשלים את השני בצורה שרק הוא יכול להשלים. הגבר הוא עוזר לאישה ויכול למלות את הרצונות שלה דווקא בגלל שהוא גבר, ואישה יכולה למלות רצונות של הגבר דווקא בגלל שהיא אישה. פה תמיד אתה... אבל זה, יש כאן אולי אפשרות לדבר בצורה פסיכולוגית. אישה צריכה לתמוך בגבר, צריכה לעזור לו, היא צריכה לעודד אותו, היא צריכה, ככה כמו בילדים, אמא עושה ככה תומכת, ככה או מטפלת בהם. הגבר הוא צריך יותר למשוך קדימה, הוא צריך יותר לעורר את החיסרון, עוד לעלות וכן הלאה. אני לא מתעניין באופן פסיכולוגי, אני מנסה להבין, בתהליך הזה אני בגדול שומע שאתה מדבר על פעולה שמורכבת משתי פעולות. פעולה ראשונה לקלוט מה האחר רוצה, פעולה שנייה לפעול לטובת זה. אני מדייק? קודם כל לקלוט מה האחר רוצה, פעולה שנייה לעבוד לטובת זה. כן. נכון? נו. יפה, אני שואל רק על תחנה אחת שאותה אני לא מבין. אני רוצה להבין רק אותה, בלבד. איך אני כגבר קולט מה היא רוצה? אנחנו הפוכים מצד הטבע. היא רוצה התעלות רוחנית. כן, איך אני קולט את זה? זה כללי. איך אני מרגיש, אפילו בלי מילים, אמרת, מה היא רוצה ומה היא חושבת. איך? זה נמצא בה, מה שהיא רוצה וחושבת. אני רוצה לקלוט את זה. כדי להתקדם בתהליך שתיארת, אני צריך לקלוט את זה. איך אני קולט את זה בכלל? אם אתה מתעלה מעל האגו שלך, ורוצה להיכנס לתוך הרצונות שלה, כדי לעזור לה, גם כן להתעלות מעל האגו שלה, גם לעזור לה להתעלות מעל האגו שלה, אתה מתחיל לקלוט מה אתה צריך לעשות. מה זה להתעלות מעל האגו שלי כגבר? להתחבר לעליון, למצב העליון. כלומר? גם מצד האישה זה אותו דבר. אנחנו כאן ממש כמעט יוצאים מההגדרה הגשמית מה זה גבר ומה זה אישה. איך? בכוח מה? אלה אישה וגבר הופכים להיות במצב הזה, המשפיע זה נקרא גבר של כל אחד, והמקבל כל אחד מהשני נקרא אישה. איך מבצעים את הפעולה הזאת שאנחנו כמעט יוצאים מתוך הטבע הזה הגברי והנשי? מה הפעולה שעשתה את המטמורפוזה הזאת והגבר הפסיק להיות גבר והאישה הפסיקה להיות אישה? מה הפעולה הזאת? מה פה קורה? מה מבצעים? זה נקרא אמונה למעלה מהדעת. זה נקרא פעולת התעלות מעל דרגת הבהמה ויציאה לרמת האדם. זה פעולה שיכול לבצע גם גבר וגם אישה? ודאי. ואז הם כאילו מתנתקים מהטבע המקורי שלהם, אני כגבר והיא כאישה? כן. מה אני נגיד, בוא נבחן את זה קודם מצד גבר. מה זה נקרא שאני יוצא מתוך הטבע הגברי? מה אני עושה? מה אני צריך לעשות כדי לצאת ממנו? זה שאנחנו מעדיפים המטרה הרוחנית מעל כל החיים הגשמיים. מה זה אומר במילים פשוטות? שבשבילי השפעה זה ערך העליון לעומת הקבלה. שמה אמרת קודם השפעה? מה זה השפעה? שהשפעה זה נקרא השתתפות בזולת, מילוי הזולת, כדי להעלות אותו ויחד עמו לדרגת השפעה עוד יותר גבוהה. איפה שאנחנו מתחברים למושג אחד. עכשיו אם אני כגבר חושב על זה, אז זה כבר מנתק אותי מהטבע הגברי שלי. גם את אישה יחסית זה מנתק מהטבע הגשמי שלה.
בוא ננסה קודם לטפל בגבר ואחר כך באישה, בסדר? כדי שנבין. נו. איך זה בדיוק מנתק אותי? אני חושב על זה על ידי השפעת הסביבה. לא, זה מה שנותן לי את החשיבות, לרצות את זה. וגם דרך הסביבה אתה מקבל כוחות לעשות כך. לא, אפילו אני לא שואל את הרצון לזה או את הכוחות לזה, אני לא שואל. אני שואל איפה הלך הטבע הגברי, לאן הוא נעלם? כשגבר חושב על זה ומקבל רצון לעשות כאלה תהליכים, אז אתה אומר, הוא מבצע. מה הוא בדיוק מבצע? איפה נעלם הטבע הגברי? הוא גבר שמבצע את זה. למה זה נעלם? אתה אומר שזה נעלם, אני לא מבין לא, איך זה נעלם. נעלם הטבע הגשמי, והוא קונה טבע הרוחני, זאת אומרת טבע של השפעה. הוא מתעלה מעל הגשמיות שלו. אנחנו עוזבים רמת החי, והולכים לרמת המדבר. מה ההבדל בין זכר לנקבה בגשמי לזכר ונקבה ברוחני? זכר ונקבה ברוחני נמצא בכל אחד. גם בגבר, גם באישה. השפעה זה זה נקרא גבר. וקבלה זה נקרא אישה. אוקיי. אז זה נמצא בכל אחד ואחד, גם גבר וגם אישה. כשאתם אומרים בגשמי וברוחני, אם אני מבין נכון, גשמי זה נקרא, אם אנחנו נמצאים, אם אנחנו פועלים לפי הטבע האגואיסטי, הכל לטובת עצמי. אהבה עצמית. אהבה עצמית. זה גשמי. כן. ורוחני זה אהבת הזולת שאמרת קודם. אהבת הזולת מעל האהבה עצמית. אז בוא נסתכל עכשיו ככה, זה אסף חנה יפה. יש אהבה עצמית, שזה הגשמי, שם יש זכר ונקבה שלא מסוגלים להתחבר ביניהם והם נבדלים. כי האגו מבדיל ביניהם גם כן. כן. כשאתה אומר אגו פה, מה זאת אומרת? הרצון מבדיל ביניהם. רצון ליהנות כל אחד מהאחרים. יש בו צורה גברית וצורת נשית. כן. זהו. כשהולכים להשפעה, אז כבר כל אחד ואחד, הוא מגלה שבתוכו יש לו גם כן רצון לקבל, הנאה ותענוג, וגם כן רצון להשפיע, הנאה ותענוג לזולת, כדי לעלות לרמה יותר עליונה אותו. ולכן יש בו גם כן גבר וגם אישה. אני עוד לא מבין בכל הסיפור איך גבר מבין אישה, למען האמת. את הרוחני הבנתי, אהבת הזולת הבנתי. אני מבין אותה רק בדבר אחד. במה? שהיא רוצה לעלות לדרגת אישה הרוחנית, או גבר הרוחני, או אנחנו רוחניים, או אחד. בזה אני יכול להבין אותה. אני בחיים, לפי המוח שלי, לא יכול להבין אישה, ובכלל זולת. לא יכול להבין. גם אנחנו, שני גברים, אני לא יכול להיכנס למוח שלך וללב שלך. לא יכול. אני יכול רק בלב ומוח שלך להיכנס, רק עד כמה שהוא נוטה לעלייה המשותפת שלנו, למטרה המשותפת שלנו. רק בזה. באותו מקום, באותה קומה, באותו מצב, אני יכול להבין אותך. איך אני יכול? זה נקרא שיש לי מלכתחילה תכונות משלך ומוח משלך. אז אנחנו כאחד, אנחנו לא שניים. אתה לא יכול להבין אותי בגלל שאתה גבר? לא, בגלל שאני אני ואתה אתה. אישה יכולה להבין מישהו אחר? לא, וגם גבר לא יכול. גבר יכול להבין אישה? בכלל. לא. אבל גם גבר הוא לא יכול להבין אחר. גם גבר אחר הוא לא יכול להבין. זאת אומרת, אין הבדל פה להבין זה נקרא שיש לי אותם התכונות, אותם ההבנות, אותם הגישות, אותה החינוך, הכל אותו דבר כמו שלך. אז ממה שיש לי, אני מבין אותך. אבל זה אי אפשר. אף אחד לכן לא מבין את השני. רק ישנה הסתרה כזאת שאנחנו אומרים, כן, אני מבין אותו, כן, אני בונה איזשהו מודל, ואז אני איכשהו פועל, אבל זה לא הבנה, זה לא להיות אחד. איש אחד בלב אחד, זה סתם ככה. אם אנחנו רוצים להתחבר, אנחנו צריכים להתחבר אך ורק למעלה מהאגו שלנו, שכל אחד נבדל מהשני. אלא כל אחד מתעלה מעל עצמו, ורוצה להשפיע לזולת.
בזה שאנחנו רוצים להשפיע זה לזה, שם אנחנו מתחברים. אתה מתאר לעצמך לפי המודל הזה מצב שבו גבר מבין אישה? כן? איך? תתאר לי, איך הוא מבין? מה זה חשוב? אני מבין את הרצון לעלות שלה, רצון להתעלות, רצון להתחבר עם כולם כדי להשפיע לכולם. הרצון הזה אני מבין, מפני שגם אני נמצא באותו הרצון. אבל היא אישה ואני גבר. אנחנו עכשיו נמצאים בהשפעה הדדית. למה אתה אישה והיא גבר? יש לי מוח של או גבר הפוך. ולה מוח של אישה. לא, באיזה מוח אתה פועל? אתה פועל ברצונות חדשים ובמוחות חדשים. המוח שלי כרגע, הוא בנוי כמו שהוא כרגע, הוא בנוי למנגנון של אהבה עצמית. כן. ככה הוא בנוי עכשיו. ולכן הוא נבדל, חתוך מאחרים. זהו. ולכן הוא לא יכול... החיתוך הזה נעשה על ידי פעולה מיוחדת בטבע שנקראת שבירה. כן. זאת אומרת שגם אני כאישה, שיש לי תכונה של הזדהות עם רגש ואמפתיה, זה לא באמת כי אני רוצה לעשות למישהו טוב, אלא כי אני פשוט, על ידי הרגש הזה רואה איך אני יכולה לספוג יותר טוב עבורי. כן. זה בעצם העניין. עכשיו, כשאנחנו עוברים לרצון החדש הזה, שנקרא אהבת הזולת, שזה איזה רצון חדש, ככה אמרת, זה פה באמצע, אז מה, אני עכשיו מפתחת מנגנון מוח חדש? בטח. יש לך מטרה חדשה, יש לך רצון חדש, כדי לממש אותו, להגיע למטרה חדשה, עם רצון חדש להגיע למטרה חדשה, את צריכה מוח חדש, את צריכה מנגנון חדש בכלל, תוכנה חדשה, גישה אחרת לגמרי, הסתכלות על החיים בצורה חדשה. ואיך זה משנה לי את המוח? ראיתי מתוך... מה זה המוח? זהו, ראיתי תאים שהוא משהו שמחוברים. שכל פעם מתעצב מחדש, זה כבר הצלחתי להבין ממה שקראתי. נכון. שיש עליו השפעה. זה לא איזה משהו שהוא... כמו שבמחשב. כן. את מכניסה תוכנה הזאת, תוכנה הזאת, תוכנה הזאת, שאת קונה מחשב בחנות, את קונה סתם תאי זיכרון. חומרה. כן, חומרה. זה נקרא חומרה. ברזל, כאילו, כן. מה ההבדל בין חומרה למחשב החי? כן, שיש בו כבר... חיבורים. נכון. בין כל התאים, כן, שזה נקרא תוכנה. כן. התוכנה הזאת בהתאם מה את רוצה לקבל, מה את צריכה לאבד, איזה נתונים, באיזה צורה. אז עכשיו שאת מאבדת את הנתונים שלך כדי להשפיע לזולת, יש לך תוכנה אחרת. תוכנה אחרת. ובאמת את מפעילה תאי מוח גם כן שונים. שעד היום, עד עכשיו, לא היו בשימוש. את יודעת באיזה עוצמת המוח את משתמשת? אחוז קטן מאוד, זה קראתי. 2-3%. כן. איפה עוד? בשביל מה עוד? 95% נגיד מהמוח. נכון. איפה הם? עכשיו את מתחילה בהם להשתמש. באמת טוענים אפילו חוקרי מוח ומנתחי מוח, שהם יודעים מעט מאוד באמת על המוח. זאת אומרת, יש הרבה מאוד חלקים נרחבים שהם כאילו נעלמים, הם לא ברור בכלל מה התפקיד שלהם. כן. אז זאת אומרת, השימוש בהם יתחיל כשאנחנו נחליט ביחד שהמטרה שלנו זה אהבת הזולת. כן. אז בעצם אנחנו אז מתחילה להפעיל לפי זה תאי המוח ורצונות גם כן. גם רצונות חדשים. גם כן בהתאם למוח שאת משתמשת בו ב2-3%. גם כן ברצונות שאת משתמשת עכשיו, משתמשת באותם האחוזים, ב2-3%. וכל היתר רצונות אז מתחילים להתגלות. בהשפעה לזולת מתחילים להתגלות לך רצונות, וואי, איזה רצונות. זה ממש אין סוף לעומת עכשיו שזה אפסי. ואז את מתחילה להבין שעד עכשיו היית קיימת במישור הבהמי. כאילו עד עכשיו שיחקנו בארגז החול פחות או יותר. אפילו פחות מזה. זאת אומרת, כי האינטראקציה כל הזמן הייתה ככה. בארגז החול את מדמה משהו לחיים האמיתיים. כמו איזה משהו כזה של משחק ילדים, שלא... אז זה עוד פחות. זה עוד פחות מזה אפילו. כן. דיברתם עכשיו על מבנה המוח, יש במבנה מוח נשי ובמבנה מוח גברי תכונות שונות.
מצד הטבע. רגישות, אמפתיה, יכולת להכיל אחרים, זיכרון רגשי, אינטואיציה, חוש נשי, אלה תכונות יותר נקביות. תכונות זכריות, יכולת של פתרון בעיות, תחרותיות, נטייה להיררכיה, סטטוס, מעמד, תוקפנות, דחף מיני מוגבר, כל אלה תכונות זכריות. מה קורה עם המוח הזכרי והמוח הנקבי בתוך תהליך כזה, עם התכונות האלה? אם אנחנו מדברים שאנחנו מתחילים להשתמש בלב חדש ומוח חדש, אז אני לא מבין את השאלות האלו. כאילו נעלמים ההבדלים בין גבר ואישה. שניהם מתחילים להשפיע ולקבל. שניהם מתחילים להשתמש ברצון חדש, שזה נקרא אישה, שבכל אחד, וברצון, כאילו לקבל, שזה לקבל גם כן כדי להשפיע, כן? ובקיצור, שניהם מתחילים להיות דומיניות כביכול. כי אי אפשר, התקשרות הנכונה, זה כולה דומיניות, רק תבינו מה קורה לנו בעולם הזה. בעולם הזה הולכים דמויות, כן? כמו צללים, ולא מבינים ולא מרגישים זה את זה. אנחנו לא נפגשים. כל אחד רק סופג מהסביבה מה שכדאי לו לספוג כמה שיותר. כשאתה אומר בעולם הזה, אתה מתכוון במצב הנוכחי שלנו, שכל אחד באהבה עצמית. כן, אוקיי. במצב הנוכחי שלנו. ואנחנו לא נמצאים בהתקשרות הדדית. לא נמצאים. על איזה הבנה אתה רוצה כאן לדבר של גבר ואישה ובכלל? אין בכלל הבנה. שום דבר לא מבינים על הזולת. אני רק מסתכל איכשהו, איך אני יכול ככה עם עיניים, עם הכל זה סגור. איך אני יכול לנצל את האחרים. זהו. כדי לפקוח עיניים. להתחיל לפתוח את האוזניים. להתחיל לנשום, להתחיל להרגיש. אני צריך לצאת מעצמי. לצאת מעצמי. ואז בתנאי שאני מתקשר לזולת, אני מתחיל לגלות מה שנמצא מחוץ לי. איך אני יכול להכיר משהו אם אני לא נכנס בו? אבל איך אני נכנס בו? אני צריך לנטרל את עצמי, כי ככה אני כל הזמן רק רוצה לקבל. כמה שבא, אני לא יוצא מעצמי. אני אפילו לא יכול לקבל מהם שום דבר. לא יכול לקבל, כי לקבל משהו מהזולת אני צריך ללמוד מה יש בזולת. וכדי לדעת את זה אני צריך להיכנס בתוכו. אתה מבין? זאת אומרת, יש כאן בעיה גדולה, אנחנו לא מבינים עד כמה שאנחנו נמצאים במצבנו, בעולם של עיוורים. וכשהעיניים נפקחות, האדם הופך להיות דומיני? הוא יצור דומיני? הוא הופך להיות שלם. שלם זה דומיני? לא, שלם. מה זה שלם? לא דומיני? לא, מעל זה. אתה אמרת קודם דומיני. נו נגיד, אמרתי ככה, צריך בצורה איזושהי לבד, דומיני, בסדר. יש בו גם זכר וגם נקבה? ודאי. בתוך כל אדם? בין אם הוא גבר, בין אם הוא אישה? יחד. בין אם הוא גבר, בין אם הוא אישה? כן, כן. העיקר שהוא יצא מאהבה עצמית לאהבת הזולת. זה אמצעי. אוקיי, ואז הוא הפך להיות יצור שיש בו גם צד זכרי וגם צד נקבי. כן. נגיד אני כגבר עובר כזאת מטמורפוזה. אין לך שום דבר שאתה גבר, או שהיא תעשה את זה מצד שהיא אישה. לא, בוא ניקח נגיד אותי כגבר. כן. יש תכונה נשית של רגישות ואמפתיה לזולת שלי כגבר, עכשיו, לפני שאני מתחיל כזה תהליך של התפתחות, אין בי, אני גבר, לא רגיש, לא אמפתי, לא מכיל, לא נעליים. אין בי את זה. עברתי את התהליך הזה של פיתוח המודעות שדיברת, הפכתי להיות דומיני, אדם שלם. עכשיו נהייתי רגיש, אמפתי. תכונות, לא מודעות בלבד. תכונות. אז עכשיו חדשות. יש לי תכונות נשיות כאלה של רגישות ואמפתיה לאחר? זה לא נשיות. זה לאו דווקא נשיות. אני גם כן לא מסכים עם זה שהגברת הנכבדה שלנו כך אמרה, שלנשים יש יותר אמפתיה. זה מחקרים, לא הגברת אומרת. כן. בהקר המוח. אז אתה מערער על זה, אז מה כן? בוא נגיד ככה, אתה יודע מה, בוא ניקח משהו שהוא לא ברור. יש משהו שאתה מבדיל עכשיו שהוא שונה בין תפיסה גברית לתפיסה נשית? עכשיו, באופן טבעי, מצד הטבע, יש הבדל בין גברים לנשים? ודאי. תן לי משהו שאין בי כגבר ויש בה כאישה. איזה תכונה אחת. שבגלל שאני גבר אין לי את התכונה הזאת, ולה כאישה יש.
משהו שאין בגברים ויש בנשים. תן לי אחד. היא סגורה בתוך משפחה. היא. כן. אני? אתה רואה את העסקים שלך במיוחד מחוץ למשפחה. יפה. עכשיו הפכתי בתהליך הזה המטמורפוזה מאוהב את עצמי לאוהב את כולם. כן. עכשיו אני נהייתי סגור בתוך משפחה? תכונה שלא הייתה בי נכנסה בי עכשיו כי אני דו-מיני? לא. אתם כולם פועלים לכלי השפעה. אתם לא מתחלפים במינים, ולא משלימים ממין השני. אז במה נהייתי דו-מיני? שבך יש גם כוח קבלה וכוח השפעה, ושניהם פועלים להשפיע. זאת אומרת, זה תכונות חדשות לגמרי שבעצם לא היו לנו. בטח. מה אתם רוצים לקחת את הבהמה שלכם לקומה הבאה של התפתחות? זאת אומרת, אתה עולה לקומה הבאה של התפתחות רק עם הרעיון איזה רעיון? להתפתח מעל קומת הבהמה האגואיסטית, המוגבלת, הסגורה בתוך המציאות הזאת. והמשבר וכל הבעיות רק לוחצים עליך כדי שאתה תעלה. להתפתח, כשאתה אומר להתפתח מעל הבהמה, חוץ מזה שאתה מעליב באופן אישי, אני מתרגם את זה שאתה מתכוון להתפתח מעל האהבה עצמית. אני מדבר כמו מדען, כמו ביולוג, זואולוג, מה זה חשוב? למי אתה? אני עכשיו מדבר איתך, בהמה לא היית מדברת איתך לצורך העניין. זה שאתה מדבר זה נקרא שאתה... אנחנו מדברים על דרגה, אנחנו מגדירים דרגת האדם, זה לא דרגה שלנו. אז זה מה שאמרתי, זה עניין טרמינולוגיה. אז אני מבין, יש פה שני דברים, כדי לא להיעלב אני אוהב בשני דברים, יש אהבה עצמית ויש אהבה לזולת. אהבה עצמית זה הרמה שלי עכשיו, ואני צריך... וזה נקרא בהמה. כן, לפיך זה נקרא בהמה, ולעלות... ואהבת הזולת זה נקרא דרגת האדם. שזאת היא הקומה הבאה שאליה אתה מדבר שצריכים להתפתח. כן. עכשיו תראה אם הבנתי, אני רואה שלאורך ההיסטוריה, לאורך ההיסטוריה אלפי דורות היה נתק מוחלט בין המין הזכרי למין הנקבי. אחר כך, לפני כמה מאות שנים, כמו שהסברת, התחיל להיות ערבוב, בעיקר מההתפתחות הטכנולוגית, נשברה החלוקה המקורית לגברים ונשים, שכל אחד היה שונה ומוגדר מאוד, נהיה איזה מיקס. במיקס הזה כל צד ספג תכונות, נטיות, השפעה אפילו על מבנה המוח בין גברים לבין נשים. ועכשיו שאני מקשיב לדברים שאתה אומר, אתה אומר, חבר'ה, האבולוציה נמשכת. ברמה הבאה של ההתפתחות שלנו כבני אדם, בכלל נעלמים ההבדלים והופך להיות לי יצור דו-מיני. אתה קורא לו אדם שלם, שיש בו גם תכונה גברית, גם תכונה זכרית. אני מדייק במיפוי פה של התהליך? אתה מדבר על הגופים שלנו בעולם הזה, או אתה מדבר על מודעות? מודעות. לא התכוונתי שאיברי המין יתחלפו לי ויקבלו צורה נשית. במודעות אנחנו כן נראה עד כמה שכל אחד מאיתנו הוא דו-מיני, במודעות. יש בכל אחד רצון לקבל וכוונה מעליו על מנת להשפיע. שרצון לקבל זה נקרא אישה שבו, מסך ואור חוזר, כוונה על מנת להשפיע, זאת אומרת, נקרא הגבר שבו. או מלכות שבו נקראת אישה, תת ראשונות, זה הגבר שבו. איך בתוך אנחנו כבר מתחילים אז לדבר בטרמינולוגיה חדשה, של מבנה החדש שבתוך האדם, שקודם לא היה. והבהמה שלו תישאר בהמה. מה זה הבהמה? הגוף שלי? מה, הוא לא בהמה? לומדים אותו בזואולוגיה. הגוף שלי, בוא נגיד ככה. ברפואה, בפיזיולוגיה, אז מה זה? אני למדתי. אני באוניברסיטה למדתי זואולוגיה, פיזיולוגיה ופסיכולוגיה. או זואולוגיה, אנטומיה, פיזיולוגיה ופסיכולוגיה. שלושת הדברים. סתם לימדו אותנו כי אנחנו היינו צריכים לדעת מכשירים רפואיים וכל ההתאמה בין טכניקה לרפואה. כן? זה בביוקיברנטיקה. כן? זהו. אז מה ההבדל? מה ההבדל? הרופא שהוא חוקר גוף של האדם, הוא נקרא רופא. כן? זאת אומרת, האדם שהוא חוקר, שנמצא בידיעה הזאת. וזה שיודע בחיות ובהמות נקרא וטרינר.
מה ההבדל? הגוף הפיזי שלנו, דרך אגב, נגיד ואנחנו עברנו את התהליך הזה, כן? ואנחנו עכשיו, נו, עברנו את התהליך. כלום לא משתנה, מה? פיזית, נניח ואני מכניסה עכשיו את הראש שלנו, ככה את המוח שלנו למיפוי MRI, אחרי שעברנו תהליך של אהבת הזולת. משהו... כלום, שום דבר. אפילו שרצו כל הזמן לחקור בין איינשטיין לאיזה מיטת רחוב. גם כן לא מוצאים, ואם מוצאים משהו במקרה, אז חושבים שזה ההבדל. אין הבדל. זאת אומרת, כלומר, ביולוגית, כאילו זה ימשיך אותו דבר. אותו דבר, כן. כלפי חוץ, ככה זה ייראה. כן, אלה בצורה פסיכולוגית, זה משפיע גם כן על ביולוגיה שלנו. זהו. ואנחנו נהיה יותר בריאים, כי זה מבנה אחד. אם אני שקוע במטרה אחת, אז גם הגוף שלי כאילו נמצא באיזשהו מעמד פסיכולוגי אחר, וגם זה משפיע על הזואולוגיה שלו, בוא נגיד. על הפיזיולוגיה שלו, ודאי. אבל לא שבצורה ישרה משתנים פתאום מה, עצמות? אין דבר כזה. אז מה, אסור לי לעשות עירוי דם או להחליף חלקים מהגוף ממישהו אחר? את יכולה לעשות את זה? מה, זה אסור מגוי, זה אסור ממישהו, אפילו מבהמה, אפילו מחזיר? בבקשה, תעשי. מה שייך הגוף שלנו לדברים האלה? אין איסור. זאת אומרת, ההתקשרות בינינו היא ברמת המודעות. בטח. היא לא ברמת כן. הגוף הפיזי. כן, עושים כל מיני ניתוחים בעין, הם משתיתים הכל, לוקחים את זה מחזירים. נו, אז מה? עכשיו יש לי עין חזיר? עכשיו אני רוצה יותר. אני רוצה להבין פה את האדם השלם הזה. זה כאילו האדם, זה דמות האדם העתידי, לשם המין האנושי מתפתח, שהאדם הופך להיות מגבר ואישה למשהו שלם, שיש בו שני צדדים. זה כאילו הדרגה הבאה בהתפתחות. זה שלמות הרבה יותר מזה שאתה רוצה סתם לשלב אותם יחד. אתה יכול קצת, קודם כל תגיד לי, זה ההתפתחות העתידית, זה כאילו האבולוציה של המודעות שלנו כבני אדם, הבנו שזה לא מטמורפוזה של הגוף, אבל זה מטמורפוזה של המודעות שלנו? כן, אנחנו נמצאים במשבר כדי לקבוע מתוך מה שעובר עלינו, נקווה שזה מספיק, אם לא אז יהיו עוד איסורים, עוד בעיות, עוד צרות, כדי לקבוע שההתפתחות שלנו חייבת להיות במישור אחר לגמרי, לא חומרית. כי המשבר הזה הוא צריך להביא אותנו להכרת הרע בהתפתחות החומרית אגואיסטית. אגואיסטית זה אהבה עצמית, אותה אהבה עצמית. כן, ואז אנחנו נצטרך לקבוע, במוקדם או מאוחר, נצטרך לקבוע שהתפתחות יכולה להיות אך ורק בהתעלות מעל החומר. מעל החומר הכוונה לא מעל... מעל הרצון לקבל, אבל גם כן מעל החומר הזה, מעל החומריות. חומריות זה אהבה עצמית? זה גם אהבה עצמית, וגם כן בכלל הרגשת החומר הזה גם כן. אבל זה כבר שלב הבא. אז רגע, בוא נעבור דבר, כי גם השלב הזה אני עוד לא אוחץ בו לגמרי. כן. כשעושים את ההתעלות הזאת, שאתה אומר, ההתעלות הזאת, בסוף ההתעלות אני הופך להיות אדם שלם, נכון? כן. יש בי אז גם צד זכרי וגם צד נקבי, זה הדומיניות שדיברנו עליה? כן, בכל אחד. תתאר לי טיפה את האדם השלם הזה. מה יש בו שאין בי? ספר לי עליו קצת. איך המוח שלו עובד? בך עכשיו אין כלום מזה. זה ברור לי שאין מזה כלום, אני לא שואל. אני אומר, תשווה לי בין גבר... אתה לוקח ממה שיש לך עכשיו, רק נקודה אחת. מה, איזה נקודה? נקודה שאתה מרגע זה והלאה, מתחיל להתנתק מעצמך, אתה משאיר את הבהמה הזאת בקיום ההכרחי, ומספק לקיום ההכרחי, וגם הגברת שלך מסכימה לזה. אתם בונים משפחה כזאת, שאתם לא צריכים יותר ממה שלהתקיים נורמלי בעולם הזה, וללא שום מטרות. שאם הייתם יכולים אפילו לוותר על ההכרחיות, גם כן הייתם עוד יותר שמחים. אהבה, דיברת איתי על אהבה. לא רגע. ואז אתם מתעלים מעל כל החיים האלו, רק עם הרעיון הזה, זה נקרא נקודת הרצון. רק להיות למעלה מהחומריות. אנחנו רוצים להיות בהשפעה, למעלה משלנו, מעצמנו. כן? איך אנחנו עוזרים זה לזה, להיות כאלו. אתם עכשיו מתחילים לחשוב.
איך אנחנו קולטים את החינוך האינטגרלי בצורה כזאת, איך אנחנו נכנסים לחברה כזאת, שגם חינוך וגם חברה, כל הפעולות, כל הסדנאות, הכל תעזור לנו להתעלות עם הנקודה הזאת, לצאת מעצמנו. ואז אנחנו מתחילים מנקודה הזאת על ידי השפעת הסביבה, לפתח החלק החדש שבנו. חלק החדש שלנו, שנקרא אדם הרוחני שבכל אחד ואחד מאיתנו. אבל באדם הרוחני הזה, אנחנו מרגישים שאנחנו לא שניים. אנחנו מרגישים את עצמנו כאחד. כי כל אחד משלים את השני, ואנחנו כך יחד עולים, מתעלים, מעל החומריות. החומריות היא ממשיכה, אנחנו ודאי שדואגים להכרחיות, אבל לא יותר מזה. החומריות שלנו גם כן מקבלת היבט, כן, אופן של התעלות הרוחנית. לא קורה בה שום דבר למעלה מהטבע. אבל מה שאנחנו עוסקים בה, אנחנו עוסקים רק כדי לעלות לדרגה הזאת של השפעה ואהבת הזולת. איפה הגבר והאישה שבתוך האדם השלם? אנחנו יחד פועלים את זה, אין כאן גבר ואין אישה. יש לנו מטרה אחת. לא, זה שאנחנו יחד זה ברור, אני לבד. והפכתי להיות אדם שלם? אתה שלם והיא שלמה. אז כשאני שלם, יש בי צד זכרי ונקבי? כן. מה הם? תתאר לי אותם. רצון לקבל זה נקרא נקבה, ורצון להשפיע מעליה, הכוונה שנקרא גברי. לא הבנתי, אתה יכול להרחיב קצת? מה הפירוש? מה הצד הזכרי באדם השלם? מה הצד הנקבי באדם השלם? באדם השלם, רצון שלו, זה נקרא נקבה, ולכוון את הרצון להשגת המטרה, נקרא גבר. לא הבנתי. יש בי רצון. איזה רצון? ליהנות, זה חומר של הבריאה, הוא לא משתנה. ושרצון ליהנות הזה, אני מכוון להשגת המטרה, שהיא כולה השפעה, איך אני מביא את הרצון ליהנות לזה שהוא נהנה מהשפעה לזולת. הכיוון הזה הוא נקרא גבר. זאת אומרת, גבר מושך את האישה למטרה הנעלה, ואישה מסכימה עם הגבר להיות בזה. ואם אישה עברה את התהליך הזה והפכה להיות אדם שלם, ממה היא בנויה? מה הצד הזכרי והנקבי שלה? אותו דבר. אז אם אנחנו מנסים לסכם את התהליך הזה, שהתחלנו אותו אפילו בתוכנית הקודמת, שדיברנו על זה שככה אנחנו נבראנו זכר ונקבה, וזה אמור איכשהו לשרת בסופו של דבר להגיע לאהבת הזולת. כן. אז איך אתה סוגר לנו ככה את התהליך הזה? שונים, הפוכים? שונים והפוכים, וכל אחד תומך בשני, אבל יש ביניכם אפשרות להיות מקושרים לכל הקומות הבריאה, דומם צומח חי, במיוחד חי, ויציאה מהחי לדרגת המדבר. שיציאה מדרגת החי לדרגת המדבר, זה מה שאתם יכולים שניים לעשות. בעולם שלנו, יש לנו זכר ונקבה בשני גופים, בעולם יותר עליון, בדרגה יותר עליונה, זכר ונקבה בכל גוף וגוף. זה הכל. לכן, הכל נמצא באדם אחד. תודה רבה, הרב לייטמן, הזמן שלנו נגמר, יש הרבה רעיונות לחשוב עליהם. תודה ניצה. תודה רבה. תודה גם לכם שהייתם איתנו. אדם אחד, חיים חדשים. כל טוב, להתראות.